והוא חושב שאני פריקית של שליטה, שאני תמיד חייבת להגיד את המילה האחרונה, מה נאכל, מה נלבש, מה נעשה, אבל אני יודעת שכל מה שאני עושה זה תמיד למען המשפחה. אין לך מושג על מה את מדברת, את קונטרול פריק. אז כדי להוכיח לו שהוא טועה, החלטתי לתת לריו התינוק להחליט על כל מה שנעשה במשך יום שלם. את האתגר היום אנחנו הולכים לעשות בפיג'מות התואמות שלנו שהזמנתי דרך האתר של דלתא. הרעב? אני הכנתי בשבילכם דייסת שיעולת שועל מלאה בסיבים תזונתיים, לא רוצים, ודברים בריאים. אני מתקרח עם נוטלה. מי שבוחר היום זה ריו. בסדר, אני אביא את שתי האפשרויות וריו, אתה תבחר בחוכמה. ריו אוהב דייסה, מה נעשה? אל תדאגי למה, אני מכיר אותו, הוא אוהב קולד. חן ריו, אתה אוהב קולדי? טעים דייסה. ריו רוצה קולדי? לא, תגיד קולדי. לך תיקח מה שאתה רוצה. הוא רוצה דייסה. אני שונא דייסה. דייסה טעימה. הוא הכי יותר. תערב לך את זה. שבא לי עכשיו עם הפיג'אמה שלי זה רק לשכב על הספה מתחבט עם הקטנטנים שלי. ריו, מה אתה אומר? רוצה לשכב עם אמא בספה לנוח קצת? מה פתאום לנוח? איך אתה עושה ספורט? היא לא עושה שום ספורט, שום לנוח. אתה רואה? הוא עושה לך קישטה. ריו, רוצה לעשות ספורטי? לא ריו, לא ספורט, לנוח ככה. נראה לי שניתן לריו לבחור. הבוס החליט כמו שאתם רואים, כולם מבסוטים חוץ ממני. אני רוצה להיות בבית שלי, לנוח בספה, להירגע עם איזה כוס תה, עם איזה מעמול, ככה להתרווח. תגידי, מה את פנסיונרית? לכי להתאמן כבר. ריו מאמן אותו. איפה שריו נוגע, שם את צריכה להתאמן. בוא נראה במה הוא נוגע. טאבו! קדימה. כן, איך קוראים לתרגיל הזה? בטן תחתונה. אמא, אמא צריכה פה קצת עזרה. טוב מאוד. ריו המאמן בא לתת לך מילות עידוד. אני מחיירת אותך לעשות עמידת ידיים. בחיים לא עשיתי עמידת ידיים. אולי נעבור במרכז ספורט הזה, נלך לנוח קצת. אין לי שיווי משקל, אמא. נראה לך. בבקשה. נעים, זה קל. אפשר להוציא כרטיס ויתור? את תקבלי או לשחזרי. מה את חושבת, היא תצליח? אה, באמת? אני אצליח ואני גם אצליח להישאר יותר זמן ממך. במקום לדבר? תראי. לא יברכת. אני צריכה מקום טוב. זה מקום מספיק טוב. יש פה שמש, זה יוציא אותי, אני לא... לא מצליחה. תרחיקי את כולם. מה זה? את עזר. תיזהרי מהמתיחות האלה, שלא יצא חפלות. זה היה רק חיבור. רגע. אמא, את יכולה לעשות את זה, קדימה. המשפחה. האם את מוכנה? נולדתי מוכנה. אמא, את בבקשה, תעלי לכאן, אתה מפה מקדימה. כשאני אומר גו, אמא, את קופצת על אמא, היא עושה לך שק קמח, ומה אם אתה קופץ מקדימה, היא עושה לך שק קמח. גו! יופי, עוד קצת, עוד קצת, 9, 8, 7, 6, 1, כל הכבוד! יש לי רעיון לתרגיל, חבל על הזמן. זה רק קופים. כמה שאתה מצליח, זה מה שהיא מצליחה לעשות. אוי ואבוי. תעשה כמה שיותר. אחד אני לא אעשה. די. וואו, מה זה? לא, אני לא מאמינה. מה זה הדבר הזה? זה נינג'ה בפיג'אמה. הנה זה קורה. אני לא מאמין, מי עושה את זה? אני בהלם. הנה, נראה לי ריו רוצה לעשות. אוי, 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 אוי. הדור הבא של הנינג'ות. אמא, אוי, אוי, זה קניון. אנחנו צריכים ללכת לספרייה, להשאיל לכם ספרים חדשים. וזה מה שאני רוצה שאנחנו נעשה. מה שריו בוחר? אם הוא יבחר בספרים, נלך לספרייה. אם הוא יבחר בקניון, נלך לקניון. 3, 4, Building.
הקניון. יאי! לעצמי שהתגובות על הפיג'אמה היו כאלה נחמדות. צריך לצאת יותר עם פיג'אמה. עכשיו רץ אליי מישהו וביקש לצלם אותה. פתאום אני רואה משפחה בעל הקניון עם פיג'אמות. רציתי לצלם. אז הגענו בדיוק למקום שהיינו צריכים. לחנות ספרים. נכנסים. אמא, אנחנו עוד ממתקים בספרים. את המחליטה, היא המחליטה. ניתן לילד לבחור. לא, סגריה. מלא סוכריות כאלה, כמו בקריסמס. זה היה פופקורן של טוויקס יאמי. יש פה שוקו של מילקה. זה בדיוק בשבילך, השם שלך כתוב על זה. וואי וואי וואי. טוב, אי אפשר לפתוח. תסתכלו כמה טעמים של פחיות. יש פה טעמים של קולה שלא ידעתי שקיימים בכלל. יש פה טיפות הרשיס. ים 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 ים. מה אתם מתלחששים? יש לי רעיון. תתני לנו 30 שניות. כל מה שנצליח לעשות זה שלנו. זה יום המזל שלכם, אני במצב רוח טוב. יאס! 3, 4, גו! קדימה! עברו פרייזל שיום! רוצה כזה? כזה אולי? יאו! מה בחרת? תראו מה הילדים הספיקו לקחת ב-30 שניות. יש פה את השוקו של מיילו, פז הזה שהוא בחר, סקיטל, סוכריות שאמא בחרה. כמה סוכריות? יצאו פה עם שלל נכבד, הייתי אומרת. אוי, איזה כיף להיות בבית. אני צריכה ללכת למספרה, לסדר את השיער. יש לי את הצילומים לפיג'מות. אני חייבת לראות כמו שצריך. גם אתם, ג'וזף, חייב לעשות משהו עם הזקן שלך. אתה לא יכול להצטלם ככה. סליחה, הזקן שלי יפה יפה. אני לא יודע מה את רוצה ממנו. תראי, זה יפה הוא. ככל שהוא יותר ארוך, אני ככה דומה יותר לאליהו הנביא. ריו, אתה קובע היום אם אנחנו הולכים להסתפר או שאנחנו הולכים לקולנוע. אז שמתי לריו פן ושמתי זה שמסמל. נוע. ריו בחר את הפן! תודה ריו! סוף סוף משהו שאמא צריכה כל היום הזה היה רק אתם! סוף סוף קיבלתי מה שאני רוצה בכל היום הזה. אני הולכת לטפל בשיער שלי. תשלמי את זה ביוקר. לא, זה אחד הסין שקרו פה אצלנו. איזה תספורת אתה עושה? בא לי קרח, בצד, קצות. ומה את עושה? עדיין לא החלטת. מה את עושה? אני באתי לעשות טיפול יופי, אל תתערב לי. מה זה? טוב, זה מפחיד אותי. נראה לי שיש לנו פה רוח רפאי. לא, אמא, אז החלטת מה את עושה בשיער? זה קרה, מה את אומרת? לא. למה, בואי נעשה לך תסרוקת כמו שלי. לא. תיקח את השיער מלמעלה, ותדיק אותו לחיים שלך. יש לך שניים, לא צריך לשניים. גם עם שני אוזניים הוא לא שומע שאני אומרת לו לצפצח שיניים, להתלבש. מטיפול היופי של אמא במספרה, איזה כיף להיות אחרי פן. וכמובן, אנחנו מאוד רעבים. ואמא, תכין לכם סלט טעים מלא בוויטמינים שגורמים לילדים לצמוח, לגבוע, להשמין מנחת. אז בואו לאכול סלט ילדים. לא, אנחנו רוצים המבורגר עם צ'יפס. אמ נם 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 נם. המבורגר וצ'יפס. המבורגר וצ'יפס. אנחנו אוכלים בריא בבית. אז הגענו לאכול ארוחת צהריים, כמו שריו בחר. הילד נרדם בכיסא שלו. אין, הפיג'מות האלה כאלה מנמנמות. גם הולך לנמנם עכשיו. ג'וזף יישאר וינמנם איתו באוטו. ואנחנו נלך לאכול את מה שריו בחר. איזה כיף לאכול בפיג'מה. בתיאבון לילדים המורעבים. נראה לי מישהו מבסוט מזה שאמא לקחה אותו לפה היום. רוקד בכל מצב. זה הגיע אלינו, הבוס הגדול, השליט של הבית. באמת לא צריכה. זה לא אתה, זה הוא. למי שיש יותר כוח, הוא נמצא. טוב, אז אתה מתחיל. אסור לסתכל בקרוב. לא, אפשר, אבל לא יודעים מה השליט ניסה, אז אני חושב.
מה, אתה ממציא חוקים? לא, אני ממציא את המשחק. ממציא חוקים, אתה בוחר מה אתה שם, אתה כל פעם תשים את הגבוהים. הקלפים הגבוהים לוקחים, פעם אחת הם לא לוקחים. לא נכון, אני לא ממציאה. אז הגיע לו סוף היום, והבוס שלט עלינו ביד רמה. מה אתה אומר, ריו? טוב. עם הבוס הקטן בתמונה, לא היה כזה רע לאבד שליטה. תנו לייק ענק לסרטון. ויאללה. ביי. שמתי לכם קישור לפיג'מות מיני המשפחתיות המעממות של דלתא פה בכרטיסיה. תהנו.